הפועל כפר סבא מול בני שפרעם, קרב הכי תחתית שיכול להיות בין שתי הקבוצות שסוגות את הטבלה. רוחיאן עם הדאבל פאס, אין עבירה. שים לצאת לדרך, אבו חצר רוצה את הכדור, לא מקבל בינתיים, עכשיו מקבל את זה לשטח. אבו חצר להיכנס לתוך הרחבה, יואל אבו חצרה עם מרקע את השער הראשון, הכדור הזה הולך לרוחב. אבו רס, שוב הוא, מחליק, הכדור בתוך הרחבה, אין עבירה על השוער, עם מרקע גול ראשון. בעל חברון קם בזמן. כדור נכנס לתוך הרחבה. מצליחים להרחיק, לא מספיק טוב, אולי הביתה הזאת לשער! הפועל כפר סבא 1-0! איזה דיל! איזה גול! ולקראת סוף המחצית הראשונה, הפועל כפר סבא עושה את זה! ונגד האקסי, הוא מעלה את הקבוצה ליתרון, לא רוצה לחגוג! והם עולים ל-1-0 ומסמכים את הקהל הירוק, קוקו מקבל. מחכים לעוד שחקנים שיצטרפו, מור יוסף ואינבום כבר בדרך. יוסף, ראינו אותו כבר עם שער אחד, אולי נראה גם את השני. מור יוסף, אינבום. ניתן את הביתה, מסירה חזקה מדי, קוקו נאבק, קוקו משיג. בנג'מין קוקו, אינבום ברגל ימין, אינבום בועט. ביתה חלשה לידיים של ישראלי. רגל לרגל, כל הזמן. דר של פוקרה, כדור אצל ריאן, ריאן מחזיר לאחור, אבו חצרה בועט מעל השער! אבו חצרה בהלם שאין כאן קרן. יש את השריקה, ריאן מרים פנימה, והכדור הזה מעל השער. זה היה קרוב מאוד, ויוני קלס עובר את ההתמודדות. הפועל כפר סבא מנצחת את בני שפרעם, 1-0. מהשער האדיר של שייח מוסטפא יוסף.